מה קורה גיא? מה איתך? סבבה, איפה אתה? בסדר. אני פה. פה אתה. לא רואה איפה זה. כן. איך התקדמנו בסרבר? כלומר, יחסית לאנשים אחרים. באסה שלא זה צילמנו וכל. כן. לא היה זמן, אתה יודע. כן, הדלתות האלה ממש מסבכות. טוב, נקווה שלא ירגו אותנו עוד הפעם, כמו שעשו לנו. זה ממש הרס לנו את הכל. חצי שנייה. וואו, שומעים לך את המקלדת חזק רצח. מה אני אעשה? זה המקלדת הזאתי. המטומטמת של רייזר. ברור, מטומטמת רצח, רייזר. של גיימינג. הכי מטומטמת. ברור, מה? טוב, כן. כן, אני רוצה שיצא לי דברים טובים. את זה אני רוצה. מה יצא לך? 5 שיפורים. נייס. וצלף, הצלף לא מבייס אותי. שמע, אני לא יודע איך הסרבר הזה ייראה לאחרים, אבל לדעתי, למרות שהסרבר נראה ממש קל, תדעו לכם שלשרוד כאן זה ממש קשה. כן, כי לא רק לנו יש נשקים בוא נגיד כך. ואנשים שלא יודעים מה זה קידסטארטר, הם פשוט כזה, אין להם פוינט על להיות. כן, הם כאילו לא מבינים מה קורה פה. כמו שלנו קרה בהתחלה. כן, סתם נכנס. לא ידענו מה לעשות, התעצבנו הכל. עד שגילינו את הדבר המדהים הזה שנקרא קידסטארטר. כן. גילינו את זה כל כך מהר לבדנו, וישאלנו אנשים. אבל בכל זאת הצלחנו, ויש לנו פה המון דברים. ואם מישהו ירצה את ה-IP של הסרבר, זה יהיה בדיסטרקשן. כן. בוא נראה אם נקרא את הדברים שלנו. לא, הספר עדיין כאן. יופי. אז אתה מרגו אותנו, אני לא מבין מה הקטע. כן. תצא מהבית שנייה, תראה להם את הבית של מחוץ. טוב. הבית לא נראה הכי יפה. אבל הכי מאובטח. כן, זה בטוח. ניסו לפרוץ פעם אחת. הצליחו לפרוץ לנו פעם אחת, אבל... לא יודע, מי שפרץ לנו לא עושה כלום פשוט. היה לו C4, הכל. כלום. לא לקח כלום. אין, זה פה הוא הצליח לפרוץ לנו, כאילו. עלה, קפץ. עשו לו גם כמה שינויים בבית, אבל... לא שינויים דרסטיים. סתם פשוט שמתי פאונדיישנס וקירות. כן. אוי, איזה סיפור. היי, אני גיא, אני לפניי. הם עוד לא יודעים את השמות שלנו. נכון. טוב, מי שירצה מקסימום אפשר לכתוב בדיסטריקשן, הכל. הסרטון גם ככה הוא לא יכול להיות הכי ארוך בעולם, כן? זה רבע שעה. אני מאמין, כן, משהו, רבע שעה, 10 דקות. אני מקווה שהסרטון הזה יצא טוב, כי אם לא, לא יהיה שווה להעלות אותו. מה אכפת לך? כאילו אנחנו, מה אנחנו פה? פיודיפיי, מה? זה לא קשור למי אנחנו, זה קשור למה אנחנו מנסים לעשות. אנחנו מנסים לראות אם אנחנו בכלל יכולים לעשות סרטונים נורמליים. כן, יש לנו, אנחנו כאילו מריצים המון סדרות כאילו של גיימינג. כאילו, אני לא רוצה לפתוח פה את כל הסדרות וזה, כי בסך הכל פתחתי פה את ה... כן, בינתיים רק תרסתי. כן. כללי אנחנו משחקים. ראיתי ש... לא בסטים, אבל... בסטים אני בכלל משחק עם הרסט לא יודע. וואו, אתה יודע לכתוב אמו? שקט. גרין לאב. אני נראה לי לתכנן לקנות איזה דייזי, משחק כזה, משהו טוב. כן, משהו שלא מרשים לי. מה אני אעשה? אני לא יכול, כאילו, אני חייב לשחק משהו. כאילו, רסט... אני לא מבין למה אתה לא רוצה להוריד וורפריים. וורפריים, זה לא משחק שאני מי יודע מה אוהב אותו. טוב, בוא נלך בכביש. טוב, איפה אתה? אם אמרתי בוא נלך בכביש, אז בוא נראה, אני צריך להיות בבית שם.
הלוואי, אתה הולך עם תקיעות? אתה לא זז. אני לא זזתי, כן. יאללה, אבל זה אנשים. תיזהר מה-T1000 הזה. לא עוזב אותנו מהרגע שהרגנו אותו איזה 10 פעם. כל שנייה עושה מספון באזור פה. לא מזיז לו. עושה צחוק. יאללה, איזה עבריין, רק תחזיר. לא. חבל שאנחנו לא בדייזי, הייתי שם לך אזיקים. והייתי זורק למפתח. טוב, היית מה? לא כלום, לא אמרתי כלום. טוב, אני רואה שם זאב. מה עושה בתוכה? זיין אותו. אחד. כן. מת. טוב, תודה. לאן הולכים? לא יודע, אני הולך למצוא ריסרצ' קיט או למצוא קרב באזור. אחד מהשתיים. אנחנו עדיין לא למדנו איך לעשות פיקקס, אני לא מאמין. נכון, למרות שהיה לנו כל כך הרבה הזדמנויות. כן, המון. רק שלא היה לנו או את הריסרצ' קיט או את הנייר. שכחתי שבצלב שלי אין לי דברים. טוב. כאילו, 3 שיפורים. לא, קבצי. הופה, ארדופ. מה איפה? לא יודע, אני שומע אותו. אוי נו. מה הוא יצא מהאר? אני רואה בו. הפיל כאן. יאללה, בוא נראה. הופה, זה מצוין. זה מה שנקרא פאק. מה קרה? שזה לא ייפול בערים. לא, אין מצב. תראה, עלק ייפול בערים, תראה איזה צמוד זה לבניין. כן, זה גם מה שאמרנו פעם קודמת וזה היה די קרוב לערים. כן. השמאלי לא ייפול ליד הערים, אבל הימני... עוד פעמים פה היה ארטרופס, זה למה אנחנו שמנו אותו. אנחנו פשוט צריכים להיזהר מהבית ששם, כי יש שם את הצמד חמד האלה. שקוראים להם אקסי, משהו. כן, הם לא כל כך אוהבים אנשים. הם לא אוהבים אותנו. לא אוהבים... טוב, אתה הולך על הימיני. כן, זה מה שאני אמרתי. ויאללה. זה כמו שהיינו... זרוק את השטח, תבדוק אם יש... כאילו, מציני איתך עכשיו. לא. חשבתי שאתה מוצא פה מישהו. צהל, מישהו עלק. שמע, זה כמו שהיה לנו בסרבר הקודם. כולם שנאו אותנו בסרבר. טוב, אף אחד לא שנא. נו, מה אתה רוצה סרבר רוסי קודם? בסדר, זה לא קשור, כי אתה רוסי. איגור וציון. לא רוסי, אני אוקראיני. בוא אני אספר לכם מה קרה. אנחנו פגשנו 2 אנשים. שני ילדים. כן, 2 ילדים. מצאתי סיפור. 2 ילדים בני 6. אמרנו להם, אל תדאגו, אנחנו לא נהרוג אתכם. הרגנו אותם. לא הרגנו אותם. סתם לא הרגנו כן, אותם. אבל תשמעו את כל הסיפור. הם פשוט... טוב, בוא נמשיך, אנחנו בכביש. תקשיב, לא מעניין אותך. טוב, לא מעניין אותם, בסדר, אני לא אספר. לא נדמה לי שזה מעניין איך. לא יודע, כאילו, אם זה יעניין אותם... תכלס, כל הסרבר רוצה את הראש שלנו על הכבוד שלהם. כן, זה בטוח. טוב, מצאתי 200 מטל פרגמנטס ו... נייס. בוא אני אכין דלת. תכין דלת, יש לו סיפור אחד. יש לך סיפור נפרד. מי אתה פותח באש? על חזיר. איזה שקט זה ה-MP5? A4? רגע, זה MP5 A4 נכון? כן, MP5 A4. נו, שמת לו בטח משתיק. כן, משום מוזר עם המשתיק. אתה רוצה ששמע אותו דבר, אני לא מבין. לא נשמעים אותו. ממש... איזה באסה אבל? שרץ זה אלפא? כן, אנחנו יודעים הרבה שתוך. זה לא באסה, כי אם זה היה משחק המלא והיו דברים כאלה, בבור שלו הייתי משחק בזה. כי תראה, אלפא וכאילו... איך אתה יודע, כמו שעשו את ה... משהו בצד, אלפא. כמו שעשו את ה... איך קוראים לזה? שכחתי את השם. לא דייזי, נו. כמו שעשו לנו אפדייט והוציאו את הזומבים, אני מאמין שעשו אפדייט ויוציאו פה די הרבה לאגים. באגים, פה אחר כך. הוציאו את הזומבים. לא קיימים יותר. יאללה בוא. זומבים זה... זומבים זה... לא יודע, אני לא שיחקתי בעידן של הזומבים. אתה בזמן הזה לא שיחקת. כן, זה מה שאני אמרתי הרגע. זהו, שאני כן, ואני יודע מה זה, זה היה מדהים. היה קל לחוש שירות עליו. זה היה טוב? כן, טוב, שמתי את האקספלוסיבס. למה, היה לך זה? סיפור?
טוב, בוא לשמאל. טוב, אנחנו מתקדמים לנו לסמור רטאון, וכל מי שלא יודע זה עיר שהכביש חוצה אותה. טוב. יאללה כביש. זה מוזר זה, אתה רץ, כאילו אתה מחזיק את הנשק עם יד אחת. כן, זה עדיין משהו שצריכים לתקן פה ברסט לדעתי. תכלס, וגם צריכים לתקן את החר הזה של הוויז'ואל, יענו, יש לך שוטגן, רואים, מהמסך שני רואים MR, בלי מחסנית. קיצור, במשחק הזה כל רובה שאתה תחזיק, הוא ייראה כמו ה-MR בלי מחסנית. כל אקדח זה ייראה כמו 9 מילימטר. זה מטומטם, כן. ואם אתם שואלים למה קניתי רס זה שגיא, כן, גיא זה, כן, האיש הזה, הוא זה שאמר לי אחלה משחק וזה. אתה שאלת אותי אם זה אחלה משחק. כן, אתה אמרת לי כן, כמה שאמרת דברים טובים על המשחק, אמרתי יאללה, למה לא? וננסה. קניתי. נהנית? אני לא אומר כלום על המשחק, אני לא אומר שהוא רע, או לא, אני לא אומר אם הוא רע או טוב. אבל בינתיים אין הכי הרבה דברים, כי זה אלפא. כן, אבל מה שטוב במשחק הזה שהוא מעביר את הזמן וגורם לך יותר להתעמק בו. כן, תכלס, כאילו, יש סרברים שפשוט ערים שלמים של בתים של שחקנים. אבל תמיד יש בסרברים את המבאסים האלה, שכאילו, אתה מנסה להתחבר אליהם, כאילו, אתה רואה שיש להם M4 וזה, אתה אומר להם שאתה כאילו רוצה לדבר איתם, אולי ישחררו אותך ולא יהרגו אותך, אבל יש את האנשים האלה שלא מעניין אותם. כמונו.